יש לנו פה שקית של סליק, בואו נעשה אנבוקסינג לשקית של סליק. אנחנו רואים את סליק, אנחנו רואים הוראות, מה יש בפנים, כתוב לנו פה הסברים, בואו נראה מה יש בפנים. יש לנו מתאם לעכב מחסנית, קופסת סליק, מגניבה ממש. כובע סליק בצבע כתום, יש גם בצבע כחול, היום נסתכל על הכתום. מפתח מרוסטה, סגר מתאם, וסקוץ' בצבע אדום דו צדדי. והוראות קיפול, ומה יש בערכה.